טוב, שלום לכולם. אנחנו פרשת נוח, נדבר על דת בני נוח. רבנו יוסף אלבו, הוא שואל שאלה מאוד עמוקה. האם, זה בספר העיקרים, האם יכול להיות הדבר הזה שבו זמנית יהיו כמה דתות אלוהיות אמיתיות? האם זה יכול להיות? והוא מביא, רבנו יוסף אלבו, תשובה מאוד מפתיעה. במבט ראשוני נראית ככה מפתיעה, אבל אחרי שמעיינים בדברים העמוקים שלו, אז הדברים מתיישבים על הלב. הוא טוען שאין בעיה עקרונית בקיום של כמה דתות אמיתיות, ובלבד שהן לא סותרות בעקרונות היסודיים, אלא הן רק מתפלגות בדרכות השונות. כלומר, יש הדרכות שונות לאנשים שונים. עכשיו, ברור שאין פה מתן לגיטימציה לחידוש של דתות באופן אנושי, אלא יש פה רק הצגת אפשרות לכמה דתות שהמקור שלהם זה ריבונו של עולם. אז אחרי הכלל העיוני הזה שאמרתי, הוא מגיע בסופו של דבר בפועל למסקנה שבאמת יש רק שתי דתות אלוהיות אמיתיות, שזה תורת משה, שהיא כמובן מדריכה את עם ישראל, והדת של בני נוח, שהיא אמורה להדריך את שאר האנושות. וברור לפי הכלל שאמרנו שאין סתירה בין יסודות האמונה שבתורת ישראל לבין דת של בני נוח, רק שהדתות האלה חלוקות בעניינים פרטיים, שהשינוי הוא מצד המקבל ומצד מקומו, שתורת משה היא פונה לעם ישראל, ודת בני נוח היא פונה לבני נוח, לגויים, בחוץ לארץ, לא בשאר העולם, כן? אבל בניגוד למה שאמרנו עכשיו, למשל הנצרות היא ודאי שקר, בגלל שאמרנו שיכולות להיות כמה דתות שהן, בלבד שהן לא סותרות בעקרונות היסודיים, אבל הנצרות היא ודאי סותרת את אחדות השם, את הבחירה האלוהית בעם ישראל, שהיא בלתי משתנה, כי הם אומרים על עצמם, אנחנו ישראל החדשים, השם עזב את עם ישראל, וגם כן האסלאם, שהוא טוען שתורת משה בטלה בעצם, כן? ומוחמד הוא חותם כל הנביאים וכו'. אז ברור שזה לא יכול להתקיים, וזה לא אלוהי ולא אמיתי. ובכלל, אפשר להגיד שכל מיני המצאה של עבודות זרות או של דתות כאלה שהם חיקוי טיואני זול של היהדות, חיקוי זול, אז זה סטייה מהציווי האלוהי אל הגויים, כן? וזה מערבב את העולם, זה לא מקרב אותם אל השם, אלא זה מערבב את האנושות. אז כותב רבנו יוסף אלבו, הוא כותב ככה, זה בספר עיקרים, באלף קפה, ואין ספק שהאומות היו מגיעים על ידי תורת בני נוח, אחר שהיא אלוהית, להצלחה האנושית. זה מה שהיה מביא אותם, כן? אם שלא הייתה במדרגת ההצלחה המושגת לישראל מצד התורה. אמרו רבותינו זיכרונה לברכה, חסידי אומות העולם יש להם חלק לעולם הבא. עכשיו הרמב״ם כותב בהלכות מלכים, פרק ט', על שישה דברים נצטווה האדם הראשון. על עבודה זרה, כוונה איסור עבודה זרה, זה על ברכת השם, כן, שאיסור הכוונה לקלל, זה לשון סגי נאור, ועל שפיכות דמים, ועל גילוי עריות, ועל הגזל, ועל הדינים. הדינים, הכוונה לדון על המצוות האחרות. אז זה נצטווה האדם הראשון. כתב הרמב״ם, ואף על פי שכולם נקבלה בידינו עם משה רבינו והדעת נוטה להן, מכלל דברי תורה יראה שעל אלו נצטווה, והוסיף לנוח עבר מן החי, איסור לאכול עבר מן החי. כוונה לקחת לבהמה חיה את האיבר ולבשל אותו בעודה מפרפרת, כן? או דברים דומים להם, יש לזה כל מיני וריאציות שנאמר, אך בשר בנפשו דמו לא תאכלו. סך הכל שבע מצוות, נכון?
שבע מצוות האלה הם כללים שמתפרטים לכל מיני פרטים, ולפי הרמ"א מפנו הם מתפרטים ל-30 מצוות בעצם פרטיות. מה שכתוב בגמרא בחולין, 30 מצוות קיבלו עליהם בני נוח, אז ככה הוא מסביר את זה הרמ"א מפנו בספר שלו 10 מאמרות. מכל מקום, יש אומרים שגם כן בני נוח הם מתחייבים במצוות שתלויות בסברה. זה הרב ניסים גאון בהקדמה שלו למפתח מנעולי התלמוד. אז שאנחנו רואים שבעצם השם מצוות בני נוח זה ודאי מעט ביחס לתרי"ג, אבל בחלק מהפרטים יש להם תנאים יותר מחמירים לקיום המצווה. בסדר? למשל גזל, אסור, הם מתחייבים בגזל אפילו בפחות משווה פרוטה וכולי. יש לזה עוד הרבה דוגמאות, אני לא נכנס פה לדינים הפרטיים, אבל נתתי רק דוגמה אחת. עכשיו רבנו יוסף אלבו, שהוא היה כן מגדולי הראשונים, היה תלמיד של רבי חסדאי קרסקס, הוא כתב את הספר הזה, ספר העיקרים, לפני בערך 650 שנה. הרב קוק כותב עליו שזה אחד מחמשת ספרי האמונה החשובים ביותר, באמת ממליץ מאוד ללמוד אותו, דעתי לא לומדים אותו מספיק, והוא מאוד מאוד חשוב ומאוד מחדש. מכל מקום, אז הוא שואל עוד שאלה, האם אפשר שדת אלוהית היא תשתנה לאותה אומה, אבל בזמנים שונים? הדת משתנית. והתשובה שלו, עוד פעם, תשובה מאוד מפתיעה, אומר שכן, שיכול להיות. כי זה, למרות שהשינוי הוא לא מצד נותן הדת, שהרי השם יתברך רצונו אינו משתנה, אבל השינוי ייתכן עם שינוי בהכנת המקבל. אתן לכם משל. משל, לרופא שנותן טיפול לחולה, ואחרי שהוא מגיע לאיזשהו מצב, אז הוא מחליף לו את הטיפול. הטיפול השתנה. אז הרצון של הרופא לא השתנה, נכון? אלא המצב הרפואי של החולה הוא השתנה, לכן השתנה לו הטיפול. או תינוק, אנחנו רואים שהוא יונק, ואתה לא מאכיל אותו בסטייק, כי זה עלול להמית אותו, אבל שהוא יגדל, זה טוב מאוד אם הוא יאכל בשבת איזה סטייק, נכון? אז השתנה לו המזון, מה שהיה אסור עליו עד עכשיו, פתאום נעשה רצוי. אז אותו דבר פה, אומר רבנו יוסף אלבו, לפי שמשלמות כל פועל, שיפעל פעולתו כפי הכנת המקבלים, ולפי השתנות הכנת המקבל, תשתנה פעולת הפועל בלי ספק, וזה לא יחייב שינוי בחוק הפועל. כלומר, השינוי לא מצד השם יתברך, אלא מצד ההכנה של המקבל. עכשיו הוא נותן דוגמאות, תראו איזה יופי. לכן, מה שקראתי לכם מקודם ברמב״ם, אתם שמתם לב, אבל האדם הראשון נצטווה בהתחלה בשש מצוות. ואחר כך, לנוח, שהוא התיר לו אכילת בשר, מה שהיה אסור על אדם הראשון, הוא גם ציווה על עבוד מצווה. איסור עבר מן החי, שנאמר, אך בשר בנפשו דמו, לא תאכלו. עכשיו, זה גויים וזה גויים, נכון? יש פה כביכול אותה אומה, אותה כתובת, אבל בכל זאת יש פה שינוי. וגם כן הוא מביא עוד דוגמה מאוד מפליאה בעם ישראל, שהיה ציווי באבות, אצל האבות, אצל האבות אנחנו רואים כמה פעמים שהם הקימו מצבה, נכון? ויש שינוי בדבר הזה. כתוב בספר דברים, ולא תקים לך מצבה אשר שנא השם אלוהיך. זה ספרי אומר, אף על פי שהייתה אהובה בימי האבות מצבה, אז עכשיו היא שנואה. ואפילו משה רבנו, רואים שבשעת מתן תורה הוא בנה מזבח תחת ההר, והוא הקים שם 12 מצבות ל-12 שבטי ישראל, ככה הוא כותב בנו יוסף אלבו. אבל בערבות מואב, שזה אחרי 40 שנה, זה נאסר. נאסר, אחרי 39 שנה, 40 שנה, כן, נאסר העניין של לעשות מצבה. אז רואים שיכול להיות שינוי, אפילו בתוך האומה הישראלית. עכשיו, מובן שאסור לאדם לשנות, לא כמו שהשתבשו בזה הרפורמים והקונסרבטיביים, שהם עושים שינויים באופן אנושי, אלא השם לבדו, ברצונו, הוא יכול לשנות, בידו לשנות. שמה שנצטווינו, את כל הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, אותו תשמרו, לעשות לו תוסף עליו ולא תגרע ממנו, אז הציווי הזה כתוב בספר העיקרים, שהוא לא יזהיר אלא שאנחנו לא נוסיף ולא נגרע מדעתנו על המצוות.
אבל מה מונע שהוא יתברך יהיה מוסיף או גורע? כשתגזור חוכמתו יתברך, אין לזה מונע. טוב, עד כאן, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות.